כשאני אהיה גדול, אני אהיה ארכיאולוג. ויהיה לי חדר סודי שרק אני אדע עליו. ואני אמצא שם המון דברים עתיקים. שימא ואבא זרקו. ויהיו לי המון ספרים. בכתב חרטונים. ויהיו לי משקפיים. אפילו שאני לא צריך. ואני אדביק הגרטלים שנשברו בלי כוונה. ויום אחד אני אצא משלחת מחקר. לג'ונגל, לא, לקוטל. לא, למדבר. כן, למדבר סהרה. ושם אני אמצא את הדינוזאור הכי גדול בעולם. ואני אהיה הארכיאולוג הכי מפורסם אי פעם. אבל אולי בכלל אני אהיה מאלף כלבים. לא משנה לאן החלומות שלכם ייקחו אתכם. אנחנו כאן כדי שתוכלו להגשים אותם. מפעל הפיס, דברים טובים מתחילים כאן.